לפטר צ'יבה, אושוק ודק שנגה קנגה. אושוק ודק שנגה קנגה נדיד פריל ימי, קור דרדת ממה יהנה, נקנג תקתה דווי, ודק שע זה פרפום גרפשע, שוקת נקנג יצע. קור תפרוי ארי בהרית, גדתי אנגה קלבקי, דותיתם הפו פגברת, סדושקוי דרית אקרפי. פסטאי, אבזת בייקס, דותי רמבי ברנדה זהות, צ'ובן אינגה כה את דרקס, דומתות. אוליבטר, גרעו, פתקשה, זה פרפום גרפשה, שוקת נקנגי ג'צ'ה. או שוק, ודקשה גקנגה.